שלום. שלום. אני רוצה בבקשה, אני רוצה מסטיק. עכשיו אתה יכול להביא לי נובלס הפוך עם שתיים סוכר? מה? אתה יכול להביא לי נס לייט? אתה יכול... לא, לא, לא משנה, אתה יודע מה, אני אקח עוד קצת מסטיק. אפשר... זה 3 ו-10, אחי, קח 6, אני אקח 4. כמה לקחת? 6. קח 17, בסדר? שומע? כמה יש לך? כן, מקשיב לך. כן, אפשר להגיד לך משהו? מה? משהו קורה, בוא, קרב רגע. אתה רוצה להגיד לי משהו? כן. אוקיי, מה? אני אוהב אותך. מה? עשו סאבסקרייב, בסדר?